למה אתה מדבר על אחרים? אתה מרגיש שאתה יותר טוב מהם. אם היית מרגיש קטן מכולם, לא היית מדבר על אף אחד, אין לי זכות לדבר. מה, אני אדבר? מי אני שידבר? מי הוא? משהו, לא משנה מה הוא עשה, הוא עדיין יותר טוב ממני. אז איך אני אדבר עליו? אז אם אדם נזהר מלשון רע, זה אומר שזו הגישה שלו. אין לי פריבילגיה לדבר על אף אחד. ממילא, כשהוא בא ככה לקדוש ברוך הוא, אם אדם בא לקדוש ברוך הוא כעני, אבוא כעני שואל על פתח, ריבונו של עולם, אין לי שום פתחון פה, אני שום דבר. אבל לא חוכמה לבוא לקדוש ברוך הוא להגיד, אין לי פתחון פה, ואיזה פה יש לו כשהוא בחוץ, בר מינן, איזה פה יש לו. איזה פתחון ואיזה פה. אבל אם הוא באמת אין לו פתחון, באמת לא מדבר על אף אחד. אתה בא ככה? פה יש הנהגה אחרת. סגור את הפה, זה העצה הכי טובה. לפני מה כן עושים? סור מרע. להיזהר מאוד מאוד מאוד. עכשיו יש לנו 40 יום, עד יום כיפור, בעזרת השם. כמו שאמרנו, 40 יום זה מספר חזק. יש לזה עוצמה. ואין כמו 40 יום האלה.